טוב, אז אלוש חמוש, פה יש את תומאס, חמד מולי, אמא שלי אמרה לי להוציא אותו לטיול, ויש כאן כלב, כשאמרה לי להוציא אותו לטיול היא לא מרגישה טוב, אז אני מוציאה אותו, כי אתם לא מבינים, חברים, אל תצאו עכשיו מהבית, אל תצאו. תבינו, אני עם חולצה קצרה מתחת ואני עם ג'קט, עם סוויטרט מדים חמים ועם הם ארוכים. אז זה קצת בעייתיסטי. לא, בוא לפה. שם אתה תמיד מסתבך עם חתולים. לא. תומי? לא. אוקיי, אוכל. מי שלא יודע זה, אז הם אוכלים את זה מתעסק כואב להם הבטן. תומי, בוא, לא, עכשיו אתה לא הולך, ושם אתה לא הולך. אומייגאד, אני הייתה מנסה. הוא חינוכי, הוא לא יברח עכשיו. טוב, זהו. זה כואב הבטן. מסכנות. ביי. תומי, תגיד ביי.